Le hei le potnil kho chu kan thleng ta a khola khon bas min ong ha reng to a ei ko endo lama chu kan kan tan tan ton ton ni tong thai dalam pang tur chu wa thai la mun mun ya la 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 le na chu mi ani ngel mo de wa a ve doing ka laksa ka đi vô lần về rồi đúng chưa? Ừ, ông tên hả? Amen. Thank you.
הגדול שקיים באותם ימים. בהמשך אנחנו מדלגים הרבה הרבה קדימה, עוברים פה הרבה שלטונות והכל, אבל עוד במקום הזה מוזכר אצל החידה. רבי חיים יוסף דוד אזולאי, איש חברון, שדר, כן, מה שהיום קוראים דייס כספים, שהוא מסתובב בכל מקום, הוא כותב ספר, מעניין מאוד, כדאי מאוד לקרוא אותו, גם השפה בו יחסית ברורה, שנקרא מעגל טוב, ובו מתאר, זה סוג של יומן מסע, שהוא מתאר את הנדודים שלו ואת הנסיעות שלו, והוא מתאר פה, מדובר על שנת בערך תף קוף למד בית כמדומני, כלומר בערך כמעט 250 שנה, והוא כותב על נסיעה דרך פה, היינו בצער כל אותו יום, והתעלל בנו השייח של צמוע, והיה רוצה סך גדול את ג'פר, כנראה איזה סוג של מס דרכים, ונפשנו קצה מפני פחד האויב ונתפשרנו בכמה זולות, אז כנראה בסוף נתנו לו איזה שוחד, עברו פה בדרך, כן, לוקחים מס דרכים, כנראה לא תאמו פה עם חטיבת יהודה את ה... המעבר פה, לא הכל היה מובטח כמו שצריך, והם סובלים, אנחנו יודעים שוב שיש פה כפר, ויש פה כבר, כן, היה פה סוג, בתקופת השלטון העות'מאני היו הרבה מקומות שהשודדים הפכו להיות בני חסות, כבר היה להם כלומר מעמד רשמי, שהם יכולים לשדוד עם רישיון, וכנראה זה אחד מהמקרים האלה, אז החידה נמצא פה, עובר פה, סובל תחת ידם, ויש לנו ככה עוד זכור על הדרך של המקום. מתי בעצם המקום הזה מזוהה כשתמוע המקראית? בסביבות 1860 יש חוקר בשם רובינסון, כי אנחנו מכירים אותו בקשת רובינסון של הכותל המערבי, והוא מזהה את המקום הזה על פי ממצאים, החל מבית ראשון, בית שני, תקופה רומית, ביזנטית, מזהה פה רצף התיישבותי. הוא בעצם הראשון שמדבר על המקום הזה כשתמוע, עליה אנחנו קראנו בספר יהושע. אבל אנחנו... התכתבות ופעולות משמעותיות, ומבחינתי זה הבעת הערכה כלפינו, אז תודה רבה לכם. אני מג"ד עותניאל, ומג"ד 601, גדוד אסף. גדוד הוקם ב-1954, וב-1956, לאחר מבצע קדש, זכה לצל"ש הגדודי הראשון בצה"ל. ולאחר מכן, במהלך בניית קו פרלב בין ששת הימים ליום הכיפורים, יחד עם כל חיל ההנדסה, גם זכה בפרס ביטחון ישראל. אז בטוח שלא שמעתם על זה, אבל זה אחד הגדודים הוותיקים בצה"ל, המאותרים בצה"ל והצנועים ביותר בצה"ל. כמה מילים, אני אעשה את זה ממש בקצרה. מבצע מגרסה נערך ב-13 בנובמבר 1966 פה בכפר סמוע. הסיבה שבו לבגינה יצאו למבצע הזה, מספר ימים קודם לכן, בדרום הגזרה, דרומית לסמוע, מספר חיילים, שלושה חיילים במספר, עלו על מוקש ונהרגו. כתוצאה מכך, במספר פעולות חבלניות שהיו פה במרחב, הוחלט לבצע איזושהי פעולת תגמול במטכ"ל. המשימה הזו בוטלה על צוות קרב חטיבתי, פיקוד רפאל איתן, רפול, מפקד חטיבת הצנחנים וחטיבת הצנחנים. צורפו אליו כוחות מסיירת מטכ"ל, כוחות טנקים, כוחות חרמש, שזה חיר, אני אדבר בשפה יותר, חיר משוריין, כוחות הנדסה וללא ארטילריה. הייתה גם מעטפת אווירית של מטוסי קרב, כי אני מזכיר לכם, זה לא פה הרשות הפלסטינאית באותה תקופה, מדובר בירדן. בצבא הליגיון, צבא ירדני, מאומן, מצויד היטב, שנמצא פה במרחב. סיבה שהמרחב הזה, הכפר סמוע נבחר, מכיוון שהוא היה הכי קרוב למרחב הפעולה, וככל הנראה מתוכו יצאו המפגעים. למעשה, תוכנית ההתקפה הייתה בצורה כזאת שהתכלית המרכזית של הפעולה הייתה פשיטה לעבר הכפר, ביצוע של פעולת השמדה של מספר מבנים ותשתיות פה, ונסיגה חזרה לשטחנו.